סיומת ראשונה בחיים שלי, מתרגש בטירוף. עכשיו, הפרסומת הזאת כתובה כל כך יפה ומתכתבת עם קרובים קרובים. פתוח! פתוח! חבר לתדרים של חנה מרון ונזכר בתקופות של פתוח! מגה מולי וגם טלוויזיה, הכל פתוח. אותו דבר, אבל בהכרזה. פתוח. אני לא יכולה להיכנס למונית או לאיזה מסעדה אם לא יגידו לי פתוח. פתוח. גם הערוץ הזה פתוח. גם הערוץ לוגי פתוח. הילד מפגרת בשכל. מה שאתה מפגרת בפרק? חנה מרון, שמקסימה, ששמעתי שהייתה... היא התחילה את ההיסטוריה של הטלוויזיה. יש ערוץ לוגי לילדים קטנים. לילדים קטנים, נכון? זה פרסומת שאני אומר, פתוח הזה יכול לתפוס. זה כאילו, זה באמת סצנה אמיתית, כאילו, הפתוח הזה באמת יכול לתפוס, כי אני לא הכרתי את זה לפני. פתוח, עוד לא מאוחר, מצב הרוח, יתברר מחר, זה יתכן, זה אפשרי. זה אפשרי.